הלוואי היה נותן לבני אדם, הייתי מחבר אותך אליי וממלא אותך כוחות. הלוואי היינו רק שנינו בעולם, תהיי לי מדינה, יהיה לך שר הביטחון. אם הייתי פוגש בך יותר מוקדם, הייתי דואג שיחב לנו פחות. יש בך סריטות עמוקות כמו ים, לסודות שלך אשמור לי את המפתחות. כולן היו מתות להיות כמוך, תסתכלי מה קורה סביבך, את מעל כולן בכמה רמות. למה עצב בליבך? כולם קוצים ואת פרח, להיות עצובה לא יפה לך. אוי ישראלה, אוי ישראלה, תדעי כל מה שחיפשתי מוצא בך, אין דבר בעולם שחסר לך. אוי ישראלה, אוי ישראלה, כל הטוב שאצלך בעיניים, את לא 100%, את 200. אז מתי כבר תביני, מתי את תביני, מתי? בין כל הקוצים את פרח, להיות עצובה לא יפה לך. אוי ישראלה, אוי ישראלה, חושב עלייך בימים האלה, איך החיוך חסר על הפנים האלה.